היי, שלום לכולם, אני שחר, יועץ בחברת סקסס. היום רציתי לספר לכם על תהליך הפולו-אפ ועל החשיבות שלו. פולו-אפ זה בעצם הדרך שאנחנו מתקשרים עם הלקוחות תוך כדי, ולא רק עם הלקוחות עצמם, גם עם מתעניינים, עם לידים, בין אם זה אנשים שסגרו אצלנו או לא. תמיד צריך להיות בקשר קבוע עם הלקוחות, עם אותם אנשים, כי אין מה לעשות. זה בסוף משהו שמביא הרבה לידים, והנה דוגמה אחת קטנה עם לקוח שיש לי, הוא בעצם לא עשה שום תהליך פולו-אפ עם לקוחות. הם בעצם השאירו פרטים, אם סגרו, אם ענו, סבבה, אם לא, הוא שכח מהם. ובעצם התהליך הקטן שעשינו איתו, זה בעצם לעשות איזשהו נוסח של הודעות שאנחנו שולחים, גם לכאלה שכבר לא קנו חודשיים, שלוש, גם ללידים חדשים וגם ללקוחות קיימים. והדבר הקטן הזה גרם לזה שכבר היה לו כמה מכירות חדשות, וזה רק ההתחלה. אז זה משהו מאוד חשוב, תהליך של פולו-אפ, תמיד לשמור על קשר עם לקוחות, סומך עליכם שתעשו את זה גם אתם. אחלה יום.